שלום וברכה, שבת שלום. אנחנו זוכים להיכנס לברכותיו, ברכות או קללות של בלעם. הגמרא אומרת שכל הברכות התהפכו לקללה לצערנו, חוץ מברכה אחת. ברכה מאוד מיוחדת והיא ברכת מה טוב אוהליך יעקב משכנותיך ישראל. אני רוצה להעיר שתי הערות על הברכה הזאת. הערה אחת, למה דווקא הברכה הזאת לא נהפכה לרעה? הערה שנייה, זה מה זה אומר לנו לעבודת השם. אז הערה הראשונה, שאולי מתאימה למה שרוב האנשים מכירים, בלעם מסתכל ורואה שכל פתחיהם לא מכוונים אחד כנגד השני. עם ישראל יש לו מעלה מיוחדת, שכל אוהל, מה טוב הוא הולך יעקב משכנותיך ישראל, צורת החנייה, צורת הישיבה של עם ישראל נעשית בצורה שאחד לא מסתכל בשני. אחד לא מסתכל בשני, זה לא רק העניין של צניעות כמו שרוב האנשים חושבים, אלא זה גם העניין של חוסר עין הרע. אני לא מסתכל, אני לא מקנה, אני לא מייצר במקומו של חברי. כשאני לא מייצר, אני לא מסתכל ואני לא מקנה, אז אין יכולת למישהו אחר לשלוט עליי. כמו שנאמר על יוסף, שיוסף וידגו לרוב בקרב הארץ, הדגים אין עין הרע שולטת בהם, כן, עלי עין, בין פורת יוסף ובין פורת עלי עין, שהעין לא עולה עליו, זה מעלתו של יוסף, אין לו עין הרע, למה? כי הוא לא מקנה, כי הוא לא מסתכל, וזה מעלתם של ישראל. ולכן, הכללה הזאת, הברכה הזאת, נשארת ברכה תמיד. הרב קוק לוקח את זה לכיוון בעבודת השם. אנחנו יודעים שאנחנו אומרים, מה טוב הולך לעקום משכנותיך ישראל, בתחילת התפילה בשחרית, והרב בעולת הראייה מסביר יסוד מעניין מאוד מאוד חשוב בעבודת השם, ובכלל בכל עבודתו של האדם. מה ההבדל בין אוהל למשכן? אוהל מסמן מבחינתנו את הארעיות. את הזמניות, משכן מסמל את הקביעות, את היותר את היציבות. אומר הרב בעולת ראייה, ההשתלמות המאושרת, יכולת להשתלם, מצד שני עושר, היכולת להתקדם, מצד שני עושר, שאלה הראוי שיחשוף האדם, אומר הרב, מיוסדת על שתי בחינות יסודיות. מה עם שתי הבחינות? האחת, להיות האדם שואף תמיד להתעלות, לעלות במצב, לעלות אל על במעלות הקודש, להוסיף חוכמה, דעת, קדושים רבה. התוספת, ההוספה, ההתקדמות, זה תכונה אחת שאדם שרוצה להתקדם, אדם שרוצה להיות מאושר, הוא צריך כל הזמן לשאוף להתקדמות ולהתעלות. זה יכול להיות בקודש, שזה הכי טוב, וזה גם יכול להיות בשאר החיים. כן, לא להיות מצב סטט. מצד שני, הכיוון השני, שתי בחינות יסודיות שאם אדם רוצה להיות השתלמות מאושרת, היא בסיסי, הבסיסיות של העמידה. התוכן השומר את המצב, שלא יערועס, כן? הנותן מנוחה לשיג עליו, היכולת של האדם לעמוד במקום ולייצב את מה שהוא קנה. האדם לא יכול בריצה תמידית. ריצה תמידית יוצרת שהאדם לא נהנה ממה שהוא עושה, וגם מה שהוא עושה לא מחזיק מעמד, כי תרץ מאירוע לאירוע. כדי שהאדם יוכל לקנות תכונה של השתלמות מאושרת שיש לי עושר, אני צריך להסתכל במה שקניתי ולעצור במה שקניתי. ליהנות, התוכן של העמידה. כשאני עומד במקום, הדברים מציבים. כשאני עומד במקום, אז בסופו של דבר אני זוכר יותר את הדברים, מכיר את הדברים יותר לעומק. התקדמות תמידית, מהירה מדי, היא יכולה לגרום לאדם שכל מה שהוא בנה לא יחזיק מעמד. כי זה זמני ולא ביססת, ולכן הרב קורא לזה התכונה של העמידה, היא שומרת את המצב שקניתי שלא יורס. כי אם אני ארוץ למצב חדש, זה יארס. אני אאבד את מה שקניתי כבר. ולכן, אומר הרב, שאנחנו צריכים מנוחה. צריכים מנוחה כדי לייסד מה שקניתי. צריכים מנוחה כדי להיות מאושר במה שקניתי. צריכים מנוחה כדי שאני יוכל להסתכל ומשם להסיק מסקנות להלאה. כי כל הזמן להתקדם, אתה לא שם לב מה קורה מקודם. ולכן אומר הרב, זה מה שמבוטא באוהל ובמשכן. האוהל אומר הרב, האוהל והמשכן הם שתי שמות של בית דירה, שעוזר לאדם להיות במסע. יש את האוהל שזה היסוד המטלטל, אבל המשכן מסמל את המנוחה בין מסע למסע. יהיה מסע בהמשך, אבל תנוח גם. תנוח ותכיר מה עשית. תקנה את מה שעשית, תעצור. וזה מה שבעצם אומר בלעם, אני מכיר אצל עם ישראל, שעם ישראל יש לו טוב של התקדמות, טוב של אוהל, טוב שאני כל הזמן חותר להתקדמות ולהתעלות,
ומצד שני משכונותיך ישראל יכולת לעמוד במקום, להסתכל על מה שקניתי, ואולי כרמז הדבר על פי השפת אמת, אוהל זה מסמל את ההתקדמות היומיומית, ימי החול, לעומת ישראל, שמסמל, משכן שמסמל את קדושת השבת, שאדם נח וקונה את מה שהוא זכה כל השבוע, שבת שלום.